שלום, כאן דוקטור יצחק הולדר, רופא שיניים ברעננה. האם שתל דנטלי הוא הפתרון האידיאלי לכל שן שחסרה? התשובה היא חד משמעית. אנחנו לא בטוחים. כשחסרות לנו שיניים בכל הלסת, או רכסים אחוריים ומחוסרי שיניים, או יש לנו חוסר שיניים בצד אחד של הלסתות, התשובה אולי היא כן. אבל כשרק חסרה לנו שן אחת בין שתי שיניים, התשובה היא הרבה יותר מורכבת. הכל תלוי במצב של השיניים, בקיומה של מחלת החניכיים, בכל מיני היבטים אסתטיים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, בעישון של הפציינט, מחלות ברקע, בגיל של המטופל. אנחנו יודעים שההישרדות של השתלים בטווח ארוך עדיין, המחקר לטווח ארוך לא יצא ולא נתן לנו תשובות חד משמעיות. לעומת זאת, לגבי שיניים טבעיות, יש לנו תשובות באמת טובות על הישרדות של שיניים לטווח מאוד ארוך. אם יש לכם שאלות, תיכנסו לאתר האינטרנט שלנו שהכתובת מופיעה כרגע, או צרו קשר עם המרפאה להתייעצות. במרפאה שלנו אנחנו משקיעים את המאמץ ואת הזמן כדי להסביר לפציינט מה הטיפול הכי נכון בשבילו או בשבילה, כדי שנוכל להגיע להחלטה טיפולית מבוססת לא על מה שהכי חדש, אלא על מה שהכי מוכח.